כן, הייתה הודעה, recording in progress וזה, מה זה? כן, כן. דעתית. היה. טוב, יאללה, אריאל, בוקר טוב, תסביר בוקר לשם טוב מה לכולם. התכנסנו. יאללה, אז בוקר טוב לכולם. איזה מדהים שאתם פה, ממש כיף, מרגש. אמ, מה אנחנו, מה אנחנו בעצם עושים פה? אני משדר אליכם מאי שם בצפון הארץ, אז אני מקווה שיהיה לנו שידור רצוף. אמ, אני נמצא כאן בתוך מרחב משוריין, מעבר לקיר אני יכול לשמוע את כוחותינו, אני חושב שהם מכינים שקשוקה, אני לא בטוח. אני מקווה שהשידור יעבור בלי הפרעות, ונמצאת איתי כאן דוקטור אלכסנדרה מנדלבוים קופאייב, שלום סשה. היי. לא עשיתי גם תראו, זה הכל, זה פעם ראשונה, זה מאולתר, תסלחו לנו. לא עשיתי אפילו כמנהג האקדמאים ולא ביקשתי מסשה את האפיליישן הרשמי, לא, כל לא, אריאל, המושגים, לא, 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 אנחנו לא נעשה את זה כל ככה. הפרסים, כל המחקרים, אז מחקריה עוסקים בדברים רבים וחשובים, והיא אישה רבת פעלים מאוד. ואז נפתח באיזשהו, לא יודע, מחשבה על מה זה הדבר הזה. זה- אז קראתי לזה, זה לא הזמן. זה לא הזמן, אה, דיבורים לימים אחרים. קודם כל, כדי שאם אנחנו נגיד משהו שהוא לא מתאים, זה לא הזמן, אז אנחנו הצענו מראש שזה לא הזמן, וזה דיבורים לימים אחרים. אז כי אף אחד באמת לא יודע מה הדיבורים שהם, זמן למה זה כן, כאילו מה הדיבורים שמתאימים לעכשיו, אני לא חושב שמישהו בדיוק יודע. אז זה דיבורים לימים אחרים, אולי חשבתי דיבורים מימים אחרים, לא עושה שזה קצת ברסלבי כזה, זה להביא דיבורים מימים אחרים, נכון? אפשר להביא דברים מזמן לזמן, להעביר דיבורים מהימים שידענו כביכול מה לדבר, אז אנחנו לא יודעים מה לדבר עכשיו, אז נביא דיבורים מימים אחרים, ויכול להיות שאלה הם הימים האחרים, ואז הדיבורים האלה כן מתאימים. אמ, אבל, אבל דיברתי מקודם עם סשה והיא אמרה לי משהו אחד חשוב, שזה לא אסקפיזם. אז אולי תסביר למה התכוונת. כי הרבה אנשים שהם רוצים לעשות, לא נעים עכשיו לדבר על שום דבר. אז אנשים אבל מדברים על דברים, כי זה מה שאנשים עושים, ואז הם אומרים, טוב, קצת אסקפיזם, יצא סרט מצויר חדש בכיכובי. אז זה לא, פה זה לא, אז מה זה בעצם? מה את אומרת? אני חשבתי, אוי, יש פה פתאום רעש. אני חשבתי על ה-overuse שיש כאילו במילה הזאת של אסקפיזם, שבדרך כלל מי שבאמת נמצא בחרא עמוק, סליחה, כן? זאת אומרת, אז הוא בדרך כלל לא יגיד, סליחה שאני עושה את זה, זאת אומרת, כאילו, סליחה שאני חוזר לחיים, סליחה שאני שותה קפה, סליחה שאני הולך לסרט, כאילו, אני חושבת שזה נהיה כבר משהו כזה, אני משתמשת במילה הזאת הרבה, לפחות עד השביעי לעשירי, כאילו זה מילה מאוד בורגנית כזאת, זה מתאר את הקורבן, אנחנו אומרים את זה כדי שנוכל לעשות את הדברים שלנו ולשאת את האשמה, ובעצם אני חושבת שבגלל הגודל של המאורעות שאנחנו נמצאים בתוכם ואנחנו באמצע שלהם, והאירוע לא מסוכם עדיין, אז אנחנו, כאילו אנחנו בתוך התופעה, אנחנו לא יכולים עדיין באמת כאילו לברוח, זה כאילו בדיחה להגיד שאנחנו בורחים. אז אני שנייה סוגרת פה, אריאל, אולי תגיד עוד כמה מילים, אני סוגרת פה את החלון, כי יש פה את התיכון של ארטמן, שבשעה הזאת כנראה יצא להפסקה. שנייה. טוב, בסדר. אז אני אולי אוסיף על מה שסשה אמרה, שאנחנו האנשים של מדעי הרוח, באופן כללי אנחנו לא מרגישים מאוד פרודוקטיביים, גם בימי שגרה. תמיד אנחנו תוהים למה יש אותנו בעצם וכולי. ואולי קל וחומר בימי מלחמה. אז בסדר, אז אני כאילו לובש מדים ואני מגן על ביטחונכם,
במסירות, אז אני פטור מרגשות אשמה. אף על פי כן, יש לנו איזו פנטזיה שאולי מה שאנחנו עושים איכשהו עוזר למישהו, לא? כן, אותי כל הסיטואציה הזאת באמת הביאה לקצה, זה לא התכנסנו בשביל זה, אנחנו תכף ניכנס לנושא, אבל אני כן אגיד שלא היה צריך הרבה כדי שאני ארגיש שמה שאני עושה הוא מיותר או חסר ערך, כאילו אני באה מדורי דורות של מקצועות מאוד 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 אחרים, כן, נשים בעולם הסובייטי עבדו במפעלים ובדברים כאלה, הרבה פעמים אני לא מצליחה אפילו להסביר למשפחה שלי מה אני עושה, זאת אומרת, מדברת על הסבתות ואפילו לעצמי, זאת אומרת, גם בתוכי יש את הדבר הזה שאני, באמת כל הזמן יש לי את הפנטזיה הזאת של להיות פרמדיקית, להיות משהו אחר, להיות משהו מועיל, ומצד שני, זה לא מצד שני, וכאילו לצד זה אין לי משהו אחר, אז אני אומרת בו שצריך לעשות את זה, כמו נמלים קצת, לחשוב כמו מחשבה של נמלים, וקצת אוטומט כזה בתקופות כאלה, וזה האוטומט שלנו, וזה קצת מתחבר לנושא שאולי אנחנו עכשיו נפתח, אבל הגעתי לספרייה, ניסיתי לחזור לדברים שלי, כי אמרתי אם אני לא מועילה, לפחות נסיים איזה מאמר, לא הצלחתי. והרגשתי שאני צריכה איזשהו סד, כן, משהו חיצוני, משהו עוגן, יש לי חברה שמשתמשת לפעמים בדימוי של מכוך, כן, של ימי הביניים, שכאילו היה מחזיק את הנשים, משהו וכשעברתי על כל הספרים בספרייה המאוד יפה, ספרייה לאומית, והספר שתפס את העיניים שלי היה ספר שבחים של שבחי הארי. וככה בעצם, של שבחי הארי. שכן, רבי יצחק לוריה, כן, גדול מקובלי צפת, כן, הביא לנו את קבלת הארי, כן, שאחר כך תלמידו כתב אותה, העלה אותה על הכתב, אבל הדבר הזה הוא כמו סד מסוים בשבילי, ומכאן זה נקודת המוצא שלי, של משהו שהוא הכרחי לזמן הזה. לא הבנתי. מה הדבר שהוא סד, שהוא הכרחי? כששאלתי את עצמי מה הדבר שאפשר לעשות במדעי הרוח, בעצם יש הרבה דברים שאנחנו בדרך כלל עושים, כן? אנחנו יכולים לכתוב משהו, אנחנו יכולים לערוך טקסט, אנחנו יכולים ללמד, שום דבר מהפעולות האלה לא הייתי מסוגלת לעשות, הדבר היחיד שהייתי מסוגלת לעשות בעצם זה לקרוא, וזה לקרוא על אנשים אחרים, שהם מתפקדים, אבל לא סתם מתפקדים, אלא היפר מתפקדים, אלא צדיקים. זה מין גיבורי על כאלה שאנחנו... סופר הירוס, קומיקס, זה כאילו אתה אומר, למה אני חוזר עכשיו, לבייסיק, אולי זה קשור לחזרה הדרמטית שכל הגברים למשחקי רובים וזה, סליחה, מחילה מכל מי ששם שומר עלינו, כן, חוזרים לבייסיק הזה, כאילו שנייה בואו נדבר על זה, אתם רצים עם הרובים, אז אני הרגשתי צורך לחזור לסופר הירוס, שזה אפילו לחזור, זה אפילו סוגה שנייה, לפני שאת ממשיכה להסביר למה זה אולי דבר שמתיישב על ליבך בזמן הזה, תני לנו בכל זאת איזה מידע טכני, אנחנו לא מכירים את הספר הזה, שבחי הארי, מה זה הספר, מה זה הסוגה הזאת שאנחנו מדברים עליה? זהו, אז אני אגיד... שלא יצא לו לקרוא. כן, אז אני אגיד בגדול, כשכל הסוגה הזאת, שזה נקרא ספרי קדושים באופן כללי, הגיאוגרפיה, זה השם של זה, זה משהו שקיים באמת בכל הדתות, זה משהו מאוד מאוד, זה כל כך קלאסי וקלישאתי, כאילו הם נורא נורא דומים גם, הסוגה הזאת של הסיפורים, הם תמיד, יש להם את התבניות הדומות, וזה בעצם ספר ראשיתו מפוקפקת, זה לא שבעצם הארי מוציא אותו כדי להסביר לעולם מי הוא, כן, הוא, כמו הרבה פעמים בסוגות האלה, הוא מופיע בעצם מכלי שלישי כזה, מסיפורים עליו שמישהו ליקט, כן, זה משהו שדי... כמה זמן אחרי חייו זה, סליחה על השאלה האקדמית, אבל כן, מתי זה נתפס?
רשמתי לי את זה איפשהו וזה ברח לי עכשיו, סליחה, אני פה עם הדברים, אבל לא זה, חשוב, לא חשוב, אני אמחק כן, את השאלה לא, זה כבר אחרי, עכשיו. זה אחרי של פטירתו, אקדמאים, לא? לא, לא, זה אחרי פטירתו, וזה דבר שיש רווח, כן, יש רווח מסוים. יש גם ספר תולדות הארי, ואז יש ויכוחים מה קדם למה. Mm. שבחי זה הארי, כל מיני מסורות, לא כל מיני מסורות שנאספות על איזה אדם קדוש, כן, זה ומתישהו, בעצם, בדיוק, זה איזה שהן מסורות שנאספות, כן, אני מדבר על הסוגה עכשיו באופן כללי, של הסיפורי הגיאוגרפיה, קדושים. כן. עכשיו, כן. המטרה שלהם היא תמיד באמת לספר על גודל צדיקותו, אבל תמיד הם מתחילים, המאפיין הכללי של הסוגה זה שתמיד הם יתחילו דווקא באופן פרדוקסלי, לא רק מהגודל של הדברים שהאדם, ההישגים הרוחניים שהאדם הגיע אליהם, אלא כאילו הוא the chosen one, כן, יש לו את האפקט הזה של הקריפטון, הוא בעצם Mm. נבחר די כבר, הנשמה שלו הייתה גבוהה, כן, זה מתחיל מסיפור בדרך כלל ההורות, הלידה שלו, יש לפעמים אלמנט נבואי כזה, כן, מישהו מגיע ומבשר להורים שלו שהוא הולך להיוולד. Mm. רגע, אז אני מחזיר אותך עכשיו למה שכתבתי אותך קודם, כן, שהגעת לספרייה וניסית לעשות את עצמך עובדת, נכון. ולמה דווקא הסיפורי הקדושים האלה אני לא, זה מה חשובים שעבד לי שבוע שעבר, כן? זה לא אומר שזה יעבוד כל שבוע, אבל אה, א', הרגשתי שצריך איזשהו סיפור, בעצם חלק מהשבר שאני לפחות מצויה בו זה הסיפור שנקטע, קודם כל הסיפור, עצם זה שיש סיפור שנקטע בצורה שהיא דרמטית ולא צפויה, אנחנו תמיד רגילים לתבניות, גם בחברה הישראלית יש לנו המון מילים שמתארות כל מיני תבניות ביטחוניות כמו הסלמה, שקט, כל מיני מילים כאלה שבסופו של דבר יוצרים כל הזמן גלים כאלה של סיפורים. יש את המילה הזאת, זה סבב, נכון? סבב לחימה. זו מילה שמאוד קשה לי בתור אימא לשלושה בנים, ואני כל פעם בודקת מסבב לסבב כמה זמן ומנסה לחשב, זה דבר שמאוד קשה לי, ובתוך הדבר הזה אנחנו סוג של התרגלנו לרוטינה מסוימת, כאילו שפה מסוימת וקצב מסוים, זה סוג של נקטע, וחוץ מזה יש קטיעה מאוד מאוד גדולה בחיים האישיים של הרבה מאוד אנשים, מעבר לאנשים, שוב אני לא מתכוונת להיות חסרת רגישות כלפי מי שבאמת היה במסיבה, מי שמפונה כרגע מאופקים או משדרות או מקריית שמונה, כן, כאילו אני מדברת על המסה של האנשים שאפילו שם יש קיטוע מאוד מאוד גדול, ופתאום לראות איזשהו סיפור בדיוק חשבתי לעצמי שהסיפורים האלה, האם הם מודעים לעצמם? כאילו, תמיד אני זלזלתי בהם וחשבתי, בסדר, מספרים, כן, כל האנשים האלה מספרים סיפורים על צדיקים, והם נורא נאיבים, כן, ואנחנו, החוקרים, חוקרים אותם. היה לי די ברור, כאילו כאילו, ברור לנו שזה לא אמיתי, ואנחנו... אין, גם ולהם, בשם הזה, הגיאוגרפיה שאנחנו המצאנו לזה, שזה לא ביוגרפיה, זה כן, זה לא מתאר רק היסטוריה, זה רק מתאר ותמונות. את הפנטזיה של אנשים, זה רק כן, דרך לצבור כוח פוליטי, נכון? כאילו, תכף ניכנס לסיפור ונראה, כן. ופתאום, לבסס את הסמכות וכל זה. זהו, זה נראה, ככה, עכשיו זה הכל נכון, אני עדיין חושבת, אבל פתאום היה לי מחשבה שהאנשים האלה שסיפרו סיפורים לאורך הדורות, ושהעתיקו סיפורים על הארי או על הבשט, הם ידעו שזה רמאות. הם לא ידעו את זה, ולכן הם סיפרו כי הם כאלה נאיבים, ולא היה להם על מה לרחל. היה להם, הם גרו בשטטל, היה להם הרבה סיפורים מעניינים אחרים לספר, והם עשו את זה גם, אבל אני חושבת שהם ידעו הם נכנעו קצת להיות ילדים, כאילו קצת כשההיסטוריה או כל מיני סיטואציות בעצם, כן, יש תחושה גם עכשיו שאין מבוגר אחראי בעצם, כן, ופתאום אנחנו כאילו נחשפים, כאילו בלי המוסדות של המדינה, בלי כן, אנשים שהיו בו מאורעות ממש מספרים על החוויה הקשה הזאת של איפה צה"ל, ואני חושבת הרבה על הדבר הזה שבעצם אנחנו נחשפים, כאילו כולנו נורא פגיעים בעצם, נורא ילדותיים,
ויש משהו בפנייה לסיפורים, אני חושבת שפעם אולי אנשים בגלות אולי היה להם יותר קל להודות בתלישות ובחלישות שלהם, כן, אבל אני מוצאת שיש בזה כוח שהוא מעבר לשאלה ההיסטורית של היה או לא היה, ואפילו מעבר לשאלה הפוליטית של למה זה שימש כשהעתיקו את זה, ואיך רבי חיים ויטל מעצב את עצמו כממשיך הארי. כאילו, אני חושבת שזה שאלות שאני אעסוק בהן אולי כשהסמסטר יתחיל ואני אלמד קורס מסודר באוניברסיטה, אבל זה לא הזמן. אתה תדע להקדיש לזה מאמר במסגרת אחרת. זה לא הזמן. כן, אז בהקשר של, זה מעניין מה שאת אומרת על זה שהם מספרים סיפורים, והם יודעים שזה רמאות, או איך שנקרא לזה. אני רואה פה לנגד עיניי, בטח כל החיילים פה לפחות יכולים להכיר את הסיטואציה הזאת, כמה מהר נוצר סיפור, וכמה גרסאות נוצרות לו, אני מדבר על השניות. כלומר, יש איזה דיווח בקשר, ואז מישהו מגיע מהמפקדה של הזה, והוא אומר, לא, זה היה ככה, בוויינט בינתיים יש איזו גרסה אחרת, באיזה ערוץ טלגרם, וזה פשוט מהירות מסחררת. עכשיו, אותו אירוע שנמשך איזה דקה, ויש לו פתאום המון גרסאות, ואפשר לראות כך. עכשיו, יש גם פיתוי, יש פיתוי לשפר את הסיפור. פתאום אתה מבין את כל האלה שהיו מוסיפים ומגזימים. כן, היה איזה מקרה של חיילים, אני לא מפרט כמובן, ביטחון שדה, האויב מאזין, אגב לא אמרנו שלום לאויב, אם הוא מאזין, שהתחזק גם כן מספרי קדושים, אז אני לא אפרט כמובן, אבל היה איזה מקרה שחיילים היו באיזשהו מקום, ואז עזבו את המקום והמקום הופצץ. והיו הרבה גרסאות, מה היה בדיוק? זה היה בכוונה, זה היה בטעות, במקרה, בנס. ואז אחת הגרסאות הייתה שהם הלכו לעשות קפה. ואני תמכתי בגרסה הזאת, למרות שלא היה לי שום בסיס ידע, אבל פשוט יותר אהבתי את הגרסה הזאת, שהם הגיעו לאיזה מקום נורא מסוכן, וכל מה שהיה דחוף להם לעשות זה להכין קפה, וככה הם ניצלו. בוא צלם אנוש. עכשיו אני יודע, היום ככל הנראה אין שום בסיס לגרסה הזאת של הקפה, אבל זה לא משנה, כאילו הרגשתי את הצורך הזה לספר סיפור שיפה שהוא מתחבר לי לחיים, שגם בתוך המצבים המפחידים, אז רגע נעשה קפה, אז הנה הקמתי פה עם חברים ספרייה, כאילו צריך להקים ספרייה, וגם כאילו להאחז באיזה משהו שאני מכיר, שאני יודע לעבוד איתו, שיש לי איזו אשליה של המשכיות וצריך לשפץ את הסיפור. בכלל, אגב, יש היום סערה גדולה סביב הסיפור, כן, הסיפור של 7 באוקטובר, ויש עכשיו דיון על הסרטים משם, על הזוועות. האם אנחנו רוצים לדעת את האמת כהווייתה? כמה מקרוב? ומומחים לבריאות הנפש מזהירים אותנו, אתם לא רוצים לדעת את האמת כהווייתה, אתם לא רוצים, כי אי אפשר לעמוד בזה בכלל, כן, ויש כאלה שאומרים, אוקיי, בואו נוציא מוסף של סיפורי גבורה, או הם מתייחסים לצה"ל, כן, המחדל של צה"ל לא היה שם עכשיו, צה"ל כן פה, אז מהר מאוד אנחנו מאמצים את צה"ל כגיבור שיושיע אותנו מכל צרה, למרות שלפני שנייה לא הושיע אותנו, כן, כמו אלוהים, נכון? כשאלוהים לא מושיע אותנו מצרה, אנחנו לא אומרים, טוב, אז נלך לאלוהים אחרים, אנחנו איכשהו משקמים את האמון, סתם, אז מחשבות על... כאילו, אנחנו מבינים שיש תפקיד לסיפור. חשבתי שהעורף עבד עליכם החיילים שאנחנו תומכים בצורה מלאה בכל מה שאתם עושים, אני מופתעת שאתם הגיעה אליכם השמועה שאנחנו קצת... לא, אנחנו גם תומכים בכם בכל מה שאתם עושים, דרך אגב, אבל תראי, מהרגע שהחזירו לנו את הטלפונים, אז הגיעו אלינו כל מיני שמועות, זה בגדר שמועות בלבד. אנחנו לא רק שולחים שווארמות. מה זה? לא רק שולחים שווארמות. קודם כל זה מאוד חשוב לשלוח שווארמות, אני מעודד את כולם לעשות את זה. גם עכשיו, גם ביום 30 ומשהו ללחימה. טוב, בואי
אז אני רוצה אז סיפור זה. לפני נחזור, אני רוצה רק להגיד שעכשיו, כשאנחנו מדברים, אני חושבת על משפט שיש בשבחי הבשט דווקא. יש משפט, אני אעתיק לכם אותו אולי, ושמעתי, כן, המחבר שם, אני אשים את זה פה בצ'אט, הוא אומר על זה שבעצם הבשט אומר לו, זה יוצא כזה מוזר בצ'אט, לא נורא. הוא בעצם אומר דקה, נעלם לי, כל מי שיספר בשבחי צדיקים כאילו עוסק במעשה מרכבם, זו אמירה די חריפה, בטח עם כל האסוציאציות שמעשה מרכבה מביא, שבדרך כלל זה חזיונות סטייל ישעיהו ויחזקאל, מאוד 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 אקסטטיים ודברים כאלה. אני דווקא חושבת על להוציא את זה מההקשר שלו ולדבר על המעשה מרכבה של ההרכבה של הסיפור, הרכבה של המציאות, הרכבה של הטובים, רעים, דמויות גדולות, יש מעלינו צדיקים, אנחנו קטנים חסרי אונים, מעלינו צדיקים, מעל אלוהים, אנחנו מוגנים, מעשה מרכבה מחדש של המציאות, שהוא, שוב, הנחנו את הבסיס של זה שאנחנו מבינים, ולדעתי גם הם הבינו שזה לא אמת לאמיתה, אבל זה אמת לשעתה, ויש לה כוח מאוד זה מאוד יושב על זה מסוים. שגם לדרוש במעשה מרכבה זה לספר סיפור שמשפיע, זאת אומרת זה כבר קומה, כאילו עוסק במעשה מרכבה, אוקיי, ומי שעוסק במעשה מרכבה גם קורא סיפור סך הכל, אבל כמו שאת אומרת, הסיפור, לא יודע, מעצב את המציאות. אז אם אנחנו ניכנס נראה לי זה זמן טוב להיכנס כן, לטקסט שלנו, אני אעשה share screen, וזה באמת מתחיל, זה מתחיל באמת פה אתם רואים אותו? מישהו יכול להגיד אם רואים? עשית שתי קקונות? אני כן, רואה טוב. סבבה. רואים. אז אני רוצה שתוך כדי שאנחנו נקרא, אריאל, אני אשמח אם אתה תקרא דווקא, ואני אשמח אם תוך כדי אולי תנסו באופן חופשי לחשוב גם באמת מה האסוציאציות שזה מעלה, ואני חושבת שכל מי שהיה בחינוך דתי, אבל גם ישראלי כלשהו, אני חושבת שזה ישר מעלה המון המון אסוציאציות, וזה אפילו משעשע עד כמה, זה כאילו לפעמים אפילו פתטי לראות, כאילו לכמה סיפורים אחרים זה דומה, ויחד עם זה גם שתשאירו כל אחד באמת שמתמסר לסיפור בתוככם, שמתמסר לסיפור הזה איזה הור, כאילו, let's imagine שזה באמת קרה, שזה לדעתי משהו שתמיד כדאי להשאיר את המרחב המדומיין. אתה רוצה לקרוא? אנחנו נקרא בעצם את ההתחלה, נעצור, ואחר כך נקרא עוד איזה סיפור מהשלב שבו הארי כבר מתגלה, כן, דיברנו על זה שיש להם איזה שלב של חוויון כזה, ואחר כך שלב של התגלות, אז נקרא את אחד הסיפורים הראשונים שדרכם בעצם אנחנו לומדים על סגולתו ועל מעלתו הרוחנית של הארי, כבר בצפת. אז זה סיפור ההתחלה שלו. אז אני אתחיל ותקטעי אותי, כן. שתרצי. איש היה בארץ הצבי, שמו רבי שלמה ז"ל. והיה האיש ההוא תם וישר, ירא אלוקים ושר מרע. ויהי היום, עד עכשיו זה נשמע לי איוב, אבל בסדר? ויהי היום, ונשאר בבית הכנסת לבדו, עומד ולא עומד. ונגלה אליו אליהו הנביא זכורתו. ואומר לו, דע ששליח השם אני אליך לבשרך שאשתך טהר ותלד לך בן. וקראת שמו יצחק. והוא יחל להושיע את ישראל מיד הקליפות. ועל ידו יתוקנו כמה נפשות שהם בגלגול, ויגלה סודות התורה שהם סתומים, ופירוש ספר הזוהר, ושמו יצא בכל העולם. לכן, ייזהר וישמר, שלא תמול אותו עד שאבוא אני, ואהיה סנדק הילד. אז יש לנו פה את זהו, אז רגע, כן, טוב, תמשיך עוד קצת. ויהי ככלתו לדבר נעלם ממנו, ונשאר כל היום בבית הכנסת, בוכה ומתפלל להשם. וכך היה אומר, ריבונו של עולם, קיים הבשורה שבישרתני, ואף על פי שאיני הגון וכדאי, למענך עשה ולא למעני, ואל יגרמו עוונותיי לבטל ממני בשורה אשר בישרתני. ובלילה הלך לביתו ולא גילה הסוד אפילו לאשתו. וידע שלמה את אשתו, ותער ותלד בן, ונתמלא כל הבית אורה. וישמח האיש ביוצא מחלציו.
וביום השמיני הוליכו לבית הכנסת למולו כמנהג, ואביו היה מסתכל בבית הכנסת בכל ארבע פינותיו, לראות אם בא אליהו ז"ל, כאשר אמר, ולא ראה הוא. וכל העם עצים לאמור, גש החזק בבנך למולו. והוא השיב שעדיין לא באו כל קרוביו. ועבר בזה כמו שעה, ואליהו לא בא. ואז דיבר במרירות נפשו ואומר בליבו, אחר שאליהו לא בא, הבנותיי איתו אלה שלא נתקיימה בי הבשורה. והוא כשהיה בוכה, והנה אליהו נגלה אליו, ויאמר לא תבכה, עבד השם, קרב אל המזבח ועשה את עולתך, שכולה כליל לאישים, ושב על כסאי ואני אמול את הילד. ונתעכבתי לדעת את תשמור מצוותיי, ואם תשמע לי. ואז לקח אליהו ילד מיד האישה, וימול את הילד, ולא ראו אחר זולתו. נעצור קצת? לא, עוד קצת? יש פה עוד קצת. משפט יפה? אוקיי, כן. ותכף מגיע הילד לביתו, נתרפאה מילתו כבן שנימול מכמה שנים, ויגדל ויגמל, ומיד הולכו לבית הספר, ותכף למד יותר מהילדים אשר כגילו. יפה. לא, נעצור כאן, ניתן לו עוד קצת להיות תינוק, כי נראה שאחר כך הוא באמת מתבגר באופן מאוד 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 מהיר. אז אני חושבת שהסיפור הזה הוא באמת, אני לא יודעת, האמת היא שמעניין אותי, אולי כן נפתח קצת להערות, אפשר? לא דיברנו על זה, אריאלי, אולי נפתח את זה, יש פה חברים מלומדים. אפשר אולי קצת, יש לכם אפשרות לעשות אנמיוט? עד שמישהו יתפרץ, אז אני אתפרץ. שמישהו יתפרץ. ציפי, באמת, תתפרצי נא. לא, אנחנו לא עושים שיימינג. לא, בסדר. אז לא, כי בסדר. אז מה שאני וגם יש רוצה... לי מלא דברים להגיד גם, אני אשמח... נותנת פה במה פתוחה. אני אשאל אותך, אריאל, מה אתה חושב על הסיפור הזה? אתה קיבלת אותו אתמול בלילה וקראת אותו, ודווקא מעניין אותי מה... קודם כל, כששלחת לי את זה, כתבת שזה סיפור משעשע. אז אני כבר באתי לזה במטרה להשתעשע. לולא תורתך שעשוע היה, אז באתי בעוני. עכשיו, מה זה הסיפור הזה? קודם כל, אז יש פה רמזים מקראיים, זה מתפקע, בסדר, אבל יש פה, אוקיי, הוא מתחיל בתור איזה איוב, אבל אולי זה רק פתיחה, אולי זה לא אומר יותר מדי. עכשיו נגלה אליו, עכשיו זה נהיה קצת כמו הסיפור של שמשון, שהמלאך, איש האלוהים, מתגלה ואומר, הילד שלכם הוא יחל להושיע את ישראל מיד פלישתים, אבל הוא לא, הוא מיד הקליפות. הוא בכלל לא אומר לאשתו. יש פה הרבה דברים מוזרים. קודם כל, למה הוא לא אומר לאשתו? לא, אבל למה הוא לא אומר לאשתו? סתם, מעניין אותי בסיפור. אני לא יודע, אבל נראה לי שהוא קצת אכול ספקות, בזה. כן, אולי לא רוצה להחזיר. אומרים למישהו, ייוולד לך בן, אולי הוא מפקפק, לא, אני זקן, כן, אבל הוא לא יגיד, וואי, הלוואי שיוולד לי בן, יהי רצון שיוולד לי בן, אני כל כך, הרי הרגע אמרו לך שיוולד לך בן. אז מה זה, כל הלילה הוא מתפלל שהבשורה תתקיים. זה כבר, לא יודע. זה קצת יפה, זה קצת פיקפוק בסמכותו של אליהו, כאילו, לדעתי. זה קצת מוזר, נכון? זאת אומרת, אנחנו מצפים, אליהו זה ג'וקר, זה קלף כאילו חזק, זה לא קלף ש... לא יודעת, קיבלת גילוי אליהו, תגיד תודה, תשמח. את חושבת שהוא לא בטוח בעצמו אולי? זה גם נראה אחר לי... כך, שאליהו מתעכב, הוא לא אומר לכולם, טוב, פשוט אליהו דיבר איתי, אז בואו נחכה לו. אלא לא הגיעו עדיין הדודים מזה, בואו נחכה עוד טיפה, נכון? אני חושבת שזה צריך להתאים לתבנית מסוימת של כל הסיפורים, סליחה שאני מעלה פה את הסיפור של היפהפייה הנרדמת, כן? אבל הפיות שמגיעות לברך, ואז מגיעה אחת שהיא עוינת והיא נותנת איזשהו, לא יודעת אם אתם מכירים את הסיפור, בסוף מגיעה איזה, סליחה, זה לא ביפהפייה הנרדמת, זה בשני, זה עם הפלך, המעשייה הזאת עם הפלך, שכחתי את השם שלה, אבל אולי זה בהוצלי גוצלי, אבל... זה כן נגיעה. מה? זה יפהפייה נרדמת. יפהפייה נרדמת?
אז לא? לא, לא בטוחה, כי שם זה המכשפה שזה, לא, את צודקת. בכל אופן יש פה את התבנית הזאת שצריכים ליצור איזשהו מתח בעצם, כאילו עד הרגע של הברית, כדי לשים את זה בצורה, לשים את הפוקוס על הדבר הזה. אבל אני תוהה אם אנשים בעבר היה להם כל כך הרבה גילויי אליהו, שזה היה כבר כזה יותר נפוץ, כאילו זה מין דבר כזה, בסדר, הוא ראה מלאך, יש פה דעה, הוא צריך לעשות את המצוות גם, זאת אומרת, זה לא פשוט כל כך, יש פה איזה, גם דווקא משהו נחמד כזה, כן, וכאילו הופך את אליהו למין דעת יחיד כזאת. כן, הוא נראה בודד האבא הזה, כן, עם הגילוי אליהו הזה שלו, אני לא יודע. זה גם מוזר כי אליהו בעיקרון על פי המסורת הרי אמור להיות בכל ברית, זה גם קצת כפל אליהו, כן, הוא אמור להגיע, כאילו כן, סינדלו את אליהו להיות עכשיו בכל הבריתות לנצח נצחים והוא חייב להגיע, אוקיי? אז כן, מה בגלל זאת אומרת? שהוא, נכון, בגלל שהוא אמר על בני ישראל שהם עזבו בריתך, כן, נכון? אז אז הוא אמר עכשיו, לו, עכשיו אתה צריך לבוא לכל ברית ולראות שהם לא עזבו. כן, אז הוא מגיע לכל הבריתות ממילא, ודווקא כאן יש לו איזה נפקא מינה, אולי צריך לראות אותו בעין, אולי בגלל שהוא כמו הסנדק, אולי בגלל מאיזושהי סיבה כזאת, אז באמת הוא ממתין והוא מחכה, זה די נחמד איך שמספרים איך שהוא מחרטט את האורחים, כן, הוא אומר להם, לא כולם, קרובים, ובסוף מתברר שהוא בחן אותו. כן, זה גם, מה אתה אומר על שמואל זה? ושאול, שמואל אמר לשאול לחכות עד שהוא מקריב, עד שהוא מעלה את העולה, ואז שאול לא חיכה, וזה היה פשלה גדולה. אז פה הוא כן חיכה, זאת אומרת, האבא הזה הוא באמת כן היה במבחן. אני חשבתי, מה אתה אכול ספקות? אומרים לך שיהיה לך בן, הכל בסדר. אבל מתברר הספקות לא היו לגמרי לשווא, כי אליהו כן בחן אותו. כלומר, אם הוא לא היה מחכה, אני חושבת הרבה על אברהם, כאילו, מחק גם, את הקץ או משהו כזה, אז אולי כל זה לא היה קורה והארי לא היה נולד, וכאילו יש כאן משהו עם הזמן המתאים, לא לפספס אותו, גם לא להאיץ בו. mm, זה באמת מוגדר כאילו כמו ניסיון כזה, כן, זה מזכיר קצת את אברהם, כן, גם יש פה ילד שקוראים לו יצחק שנולד בסופו של דבר, יש פה בשורה, יש פה המון, כן, המזבח הזה, זה מין מיקס כזה של, לי זה נורא הזכיר דווקא את העקדה פה, כן, כאילו יש פה איזשהו אירוע כזה לימינלי כזה, שעושים, כן, יש פה איזה ניסיון שצריך לראות אם אתה מאמין בדבר השם. זה קורה כן, בירושלים, אחר כך הארי, אני רק אעשה איזה ספוילר, לא יודעת אם נקרא את זה, אבל הארי בעצם, אבא שלו נפטר, אם אני לא טועה בירושלים, והמשפחה שלו יורדת למצרים, שזה גם, כן, יש לנו שם דודים ובני דודים, ויש שם קצת יותר שפע, וגם הדבר הזה של הכורח בעצם לרדת למצרים, כן, שזה כן משהו ביוגרפי, אבל זה משתלב בסיפור בצורה מעניינת, שבעצם בולעת כאילו את כל סיפורי האבות, כן, את הדבר הזה של הירידה הזאת למצרים. הנה, יש את זה עדיין? זה משותף עדיין, כן? מה שאמרת עכשיו על, כאילו, הוא כמו אברהם שיורד למצרים, רק במקרה זה גם נכון, הוא באמת ירד למצרים. כן. לא, גם זה אני חושב, כאילו, הדבר הזה בתוך המסורת היהודית, שנראה לי שאנחנו גם עדיין חיים אותו, אולי לפעמים אפילו יותר מדי, אנחנו חיים את מה שקרה בתנ"ך, אנחנו חיים את זה כמניגוד לתפיסות הליניאריות שלפעמים מייחסים לתנ"ך או ליהדות, לא יודע, שזו היסטוריה שרק מתקדמת, אנחנו גם חיים באיזה כאילו לופים, אנחנו ואנחנו צריכים צפויים להסביר. בלולאות מסוימות. נגיד פעם לפני המון שנים, כשהייתה מחלוקת על מערכת המשפט, לפני עשרות שנים, מי שזוכר, אז הייתה הסכמה שאנחנו במשפט שלמה, רק מחלוקת מי האמא האמיתית, נכון? כאילו, ומי האמא שגונבת את... אבל הייתה הסכמה שזה מה שקורה עכשיו, זה פשוט... כן, אז
זה גם שאלה אולי, כן, כאיש מקרא, כאילו, באיזה סיפור מקרא, לפעמים השאלה על המצב האישי, בטח הלאומי, זה באיזה סיפור מקראי אנחנו עכשיו נמצאים. כן. זה גם עושה לי תחושת קלסטרופוביה קלה, כי אני אומרת, וואי, אין איזה דת אחרת עם סיפורים אחרים. סליחה שאני מעלה משהו לא קשור, אבל צפיתי בטקס הממלכתי שהיה ליד מודיעין לדעתי, עשו טקס גדול ושירים והביאו הרבה אומנים וסיפרו סיפורים של אנשים, ואחר כך כל אומן שר, זה היה מאוד מאוד יפה. וכאילו פתחו את הארסנל שיש לנו של החיטה פורחת צומחת שוב, שלום לך חבר, כאילו אני הולך לבכות, אוקיי, כאילו עוד לא, זה שיגע אותי שעוד לא, זה בסדר, עוד לא נכתבו שירים חדשים, אבל זה כאילו, אנחנו נפתח פשוט את הקיט שיש לנו, של הסיפורים העצובים ושל המילים העצובות, ונקרא מחדש בדברים, ונראה כמה הם היו רלוונטיים, וכמה הם נגעו לנו, וזה גם היה מנחם, אבל גם עורר תחושת אי נחת כזאת, שתמיד אנחנו חוזרים אל הקיט הזה, ואין לנו כאילו מוצא, כאילו תחושה של אין לנו מוצא מתוך הגורלה, או מתוך התרבות והשפה, והשפה העברית, והקלישאות העבריות, זה עושה גם זה מין שזה בשמחת תורה, אז אנחנו בעצם 50 שנה אחרי יום כיפור, אנחנו בעצם במלחמת יום כיפור, אנחנו רוצים תחתונים וגופיות ועוגות, ויש לנו קונספציה שאיך אמרת, נשתברו הקונספציות, כן, קשה לצאת לזה תחושת לולאה מסוימת שהיא יכולה לפרקים כאילו לנחם, אבל בעיניי גם יש בה צד מסוים שלפחות לי הוא נותן איזו תחושת קלסטרופוביה מסוימת, כן? אנשים שאומרים לאן נברח כאילו, כן? גם בחול, גם זה, זאת אומרת, אנחנו בתוך הלולאה עכשיו, ואנחנו ברגע שבו אנחנו מכירים בה, אני מקווה שאולי כמו בלולאות באמת יש רגע שבו זה נצמד ויש רגע שזה זה, אז יכול להיות שבנגיד 50 שנה קרובות אנחנו נוכל גם לחיות באשליה שאנחנו לא בלולאה, כן? אבל הרגע הזה אנחנו כאילו בתוך הדבר הזה. אם אני אחזיר את זה לספרים הקדושים, אז יש לנו את התבניות, אבל עדיין לכל קדוש יש בכל זאת את כן, כמו גיבורי על בקומיקס, יש להם הרבה דברים במשותף, כולם לובשים את התחתונים מעל המכנסיים, אבל לכל אחד יש את הכוח על המיוחד שלו, יש לו איזה סיפור בכל זאת. כן, אתה אופטימיסט, אתה אומר בואי נסתכל איזה הבדלים יש בכל זאת בתוך יש הבדלים. זה לא הכל חוזר אלא... אולי לפחות, אולי נקרא, אנחנו קוראים לסיום, אז אולי נקרא עוד קצת בשבחי הערי, ונקרא לנו איזה סצנה שבכל זאת מיוחדת שם, נכון? שהיא... כן, אולי... בוא נראה. כן, אז יש לנו... הסיפור הזה על האישה, כן, אולי נקרא אותו. כן, אין לנו הרבה זמן. אז אני רק אגיד על מה אני מדלגת, אתם יכולים אחר כך לקרוא בעצמכם, אבל באמת יש את התהליך של רכישת הידע, אין לנו פה הרבה זמן להיכנס אליו, אבל יש איזשהו תהליך של כמו עיבור, זה מעניין, כי הארי בכתבים שלו ידבר הרבה על עיבור והולדה ויניקה והגידול, כאילו זה כל הזמן יהיה אחוז, דרך אגב כל הזמן אחוז במעגלים האלה האנושיים שקשורים גם לינקות, וגם כאן יש לו את השלב הזה שבו בעצם, אני אגיד רק משפט אחד, כן? ככה היה עושה, וחירות כן, הלך ונסגר במצרים הישנה 6 שנים, והיה לומד ביום ובלילה בקדושה ובטהרה. עד שזכה שבכל לילה היו מעלים נשמתו, ושואלים לה באיזה ישיבה של מעלה רוצה לעלות, אם לישיבת רבי אליעזר הגדול, או לישיבת רבי עקיבא, או לישיבת הרשב"י, ולמקום שהיא רוצה מוליכים אותה. והיו מוסרים לה סודות נוראים, ובבוקר לא היה שוכח, והיה מגלה לתלמידיו. ואני חושבת שיש בזה משהו מאוד מאוד יפה, כן, השלב הזה שבו בעצם השערים נפתחים בשבילו, ואני מוצאת אפילו קנאה בזה, אני חושבת שכל אחד בכל תחום שלו יכול פתאום, כאילו הוא ממש במה שאנשים בניו אייג' אומרים באלמנט שלו, כן, זה תהליך מאוד מאוד גם של פסטיבל כזה, הוא יכול ללכת ולבחור באיזה ישיבה הוא לומד, והוא גם לא שוכח אחר כך, זאת אומרת, זה דבר שהוא מאוד מאוד חזק.
אני הוא גם מחפשת, ישן שנת צהריים, אבל רק בשבת. הוא יש שם ישן, תיאולוגיה של שנת, משהו מיוחד, יש כדאי שם לקרוא אחר איתי. כך. נכון, נכון, והסיפור שתפס אותי השבוע זה זה. מעשה שהיה שאנשי צפת מינו 10 חכמים ונבונים, ובכללם הארי ז"ל, להיות ממוני העבירות. ויום אחד קם אחד מהממונים ללך לבית הכנסת להיות מ10 הראשונים, כמנהגו הטוב, כן, הוא מתמיד, מה זה ממוני העבירות? איזה מין תפקיד זה? זה זה נשמע תפקיד. מה ההכשרה שמקבלים? הסמכה, אני חושב עכשיו צבאית, כן. להיות ממונה עבירות. הוא הראשון גם, כן? זה טיפוס מסוג מאוד מאוד מסוים, אני חושב שכולנו מכירים אנשים כאלה, הוא היה הראשון. כן. הוא פתח יש החלון, לנו... כן, אוקיי, בסדר. הוא פתח החלון לראות אם מאיר היום, כן? וראה אישה אחת מקושטת יוצאת מפתח חצרה, ויקום הממונה וילך אחריה, וראה שנכנסה בחצר, ששם היה איש חשוד באשת איש. ויאמר הממונה, אכן נודע הדבר שהאישה הזאת מופקרת לזנות, ושם אנשים לשומרם האווירה, וילך הממונה לבית הכנסת. וציווה לשמש שאחר התפילה יקבץ כל הממונים, ויעש כן, ונקבצו כולם, ממש צבאי, כן? הוא גילה זה, אסף את זה. קם הממונה להעיד מה שראה בבוקר. וקודם שפתח פיו, קדמו הרב, ואמר לו, סתום את פיך ואל תדבר סרה על בנות ישראל הכשרות. קודם כל הוא אומר לו, לא לעניין, שזה מעניין, הארי, כן, הארי בא ואומר לו, אל תדבר דברים כאלה, ואחר כך הוא גם אומר לו משהו ספציפי, שזה מעניין, כן, כאילו, האם הוא אומר לו כי הוא מכיר, האם הוא אומר לו כי זה באופן כללי, הוא לא אהב את לא כל כך ברור פה, והוא אומר לו ככה, שהאישה שראית היא נקייה מכל חטא, ולכן הלכה בהשכמה שלא הסתכלו בבני אדם, כזה סיפור קלאסי, כן, היא כל כך, כן, היא מצניעה את עצמה בעצם, שלא הסתכלו בבני אדם, וסיבת הליכתה הייתה ששם באותו חצר, בא איש אחד ממערב, יפה שאתה משגיח עכשיו לאיזה מציצן, כי היא הלכה לבד, שלא... ומה אתה? אתה זה שבולש ומציץ בדיוק, ואני רוצה להגיד עוד משהו שזה הופך אותה, הסיפור בתוך שפחי הארי, יש לנו את שפחי האישה, למרות שהיא אישה אנונימית, זה לא עומד בקריטריונים של סיפור פמיניסטי, כן, אבל עדיין אין הכל, אנחנו לא יודעים מי וכולי, אבל זה כן סיפור מסוים עליה, כן, ומה מסופר לנו עוד עליה, הוא יכל להגיד הרי היא פשוט לא זנתה, כן, אבל הוא כן מוסיף פה את זה שלא רק זה, אלא ההפך, היא עוד כשרה והיא הלכה לפנות בוקר, ולמה היא הלכה? זה קצת מזכיר את אווירת המילואים שיש עכשיו, ששם באותו חצר בא איש אחד ממערב, והביא לה מבעלה איגרת ופיקדון. ושלחה לו לאמור שישלח לה פיקדונה, ושלח לה לאמור שבעלה מסר לו סוד שיאמר אליה. ומילה לא ממסרה לשליח, ולכן הלכה, כן, יש לה איזה מסר שהיא צריכה לקבל מהאיש הזה, שהוא בעצם, דרך אגב, זה סוג של מתאר גם על הדרך את האיש הזה שנחשד, כאילו ידוע, כן, על הדרך דילגנו עליו, האיש הזה שחשוד באשת איש, הוא פתאום דווקא שליח נאמן, כן, הוא השליח הנאמן למסור לה דבר סוד, וכששמע הממונה, כן, סגר פיו והלך לעשות חקירה על הדבר. ונמצא שצדקו דברי הרב, הוא בא לפניו ואמר לו, נעניתי לך, מחול לי. ענה הרב ואמר לו, מה עשית לי? לך אל האישה, ושאל ממנה מחילה, על שחשדת אותה, וכן עשה. תגידי לנו משהו על הסיפור הזה, מה תפס אותך בסיפור, ובזה נסכם את המפגש שלנו. אני חושבת שהוא מדבר בפני עצמו, אני פשוט מאוד חיברתי את הסיפור הזה, כן, פשוט בפני עצמו, כן, יש פה כמובן, יש פה את הצד הציני שאומר, יש פה איזה חלק, הוא יוצא להגנתה, כן, כל המבנה שם מקולקל, אנשים שבאמצע הלילה אורבים לנשים ובכלל לא חושבים ללכת להגן עליהם אולי בלילה, אני חושבת הצפת כאילו זה חולני בהרבה רמות, אבל מבחינתי זה סיפור מנחם, כי יש בו בעצם סוג של לקיחת אחריות כאילו חברתית יותר רחבה בעצם, גם שלו כמקובל, גם שלו כצדיק, גם שלו שרואה את החלשים בעצם בחברה, את האישה הזאת שגם שם ברור שהמצב הוא מורכב, כן, בעלה נמצא, מעביר פיקדון, זאת אומרת יש פה איזה רמז גם לזה של התלות הכלכלית שהיא נמצאת,
ואני חושבת שיש פה משהו מאוד מאוד מלא חסד וחומל ולוקח אחריות לצד זה שזה נורא מעניין שהוא חלק מהממונים האלה, זאת אומרת הוא מאפשר גם את המערכת הזאת, הוא מאפשר אותה, הוא חלק מההתכנסות הזאת בבוקר, יש בזה משהו זה סיפור מעניין, אפשר לדרוש אותו לכמה כיוונים, כן? אני לא חושבת שזה תיקון חברתי מאוד מאוד גדול, אבל יש משהו הוא מאוד לא, יפה לא לגמרי סיפור ניסים, כלומר, אני לא נכון, יודע אם הוא ידע את זה בחודשו, או שפשוט הוא מכיר את האנשים בקהילה, הוא יודע אם אפשר לסמוך, כלומר, ואז זה בדיוק שונה של מישהו, הוא פשוט מכיר את האנשים, את המצוקות שלהם, זאתי שבעלה שולח לה דברים, וההוא שמכיר את הדמויות מהשכונה, יודע להעיד לטובתן. האמת שזה, כן, זה יפה, זה קצת חורג כן, מה שהולך אחר כך זה כמה הוא רואה את האנשים, הוא רואה את החטאים על המצח שלהם, את המצוות, אחר כך הדמות שלו מתגלה כרואה כאילו דברים רוחניים, ובעצם כאן זה סיפור שהוא עדיין עדין או על התפר כזה, כמו שאתה אומר, זה מאוד יפה. אולי זה זמן טוב לסיים ולהגיד שאנחנו לקראת תקופה של הרבה מאוד סיפורים שעוד יצוצו על גבורה וקדושים, שזה דורש מאיתנו סבלנות מסוימת והתמסרות מסוימת, גם לממד של הפנטזיה שיהיה. טוב, תודה רבה, אלכסנדרה, שבאת להתארח בספרייה שלי אי שם בצפון, ותודה לכולכם שבאתם, זה ממש מרגש, ונראה, אולי נעלה את זה הקלטה לאיזה מקום שמעלים אליו הקלטות, ויש לנו כבר תוכנית לשני המפגשים הבאים, בעזרת השם, מחר תהיה כאן הרבנית דוקטור תרצה קלמן, וביום ראשון יהיה לנו דוקטור הלל מאלי, אז תעקבו ותדרגו אותנו במקום שמדרגים פה דברים בכל העולמות, ובאמת שיהיה בשורות טובות לכולם, וכל הפצועים, שמעתי ממש בימים האלה על כמה פצועים שאני מכיר אישית, וגם כמובן אלה שאני לא מכיר, ונתפלל לבשורות טובות. אמן. להתראות. להתראות. תודה לכם. תודה רבה.